שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. בטר פלייס נסגרת וחלום הרכב החשמלי נגוז. אימפריה דנקנר מתפרקת והאיש שכולם סגדו והריצו לו הופך למרמס. הגזרות הכלכליות בפתח וקרן אור אחת, אולי לא יחידה אבל מרכזית, היא חוק גיוס החרדים שנמצא בשלבים מתקדמים למרות כל המאמורות שבדרך. השאלה היא האם ניתן לגייס בכפייה או שצריך לתת לטבע לעשות את שלו, לעניינים לקרות מתוך עצמם. שלושה חודשים מאז שקמה הממשלה החדשה ועדיין היא אינה שטה על מים רגועים. אחת החוליות המרכזיות שבה היא הבית היהודי, שרגע היא לוחמת במונופולים ורגע אחרי מתנגדת לכל הסדר מדיני שעשוי להוביל כאן לפריחה כלכלית. היום אני אארח כאן את יושבת ראש הסיעה, את סיעת הבית היהודי, חברת הכנסת איילת שקד, חילונית בין דתיים. אני אשוחח איתה על נוחי דנקנר וגם על הברית עם יאיר לפיד, שעד לא מכבר השתייך למחנה דנקנר, לפחות בשיוך החברתי תודעתי. מעניין אותי גם לשמוע את דעתה על המדביר נגד נמלים שאת שירותיו שכר יושב ראש המפלגה שלה נפתלי בנט. שלום לך, חברת הכנסת שקד. שלום. אז בואי נתחיל עם המדביר, הוא יושב ראש המפלגה שלך. העלה לכאורה פוסט ציני, או הוא חשב שזה עיתולי, שהוא הגיע הביתה ומצא נמלים ונמלים ונמלים מעידים אותו דבר, והוא כמובן הזמין מדביר, דבר שעורר מורת רוח גדולה. נפתלי בנט לאורך קמפיין הבחירות, ואם תחפשי, תראי, שזה היה אחד הדברים שדיברנו עליו הכי הרבה, זה המלחמה במונופולים, גם הציבוריים, גם הפרטיים, בסדר. ובעיקר בנמלים. וגם אחר כך בממשלה, מכיוון שהוא עומד בראש ועדת הריכוזיות, הוא מעלה את הנושא הזה כל הזמן על סדר היום. אבל זאת עכשיו... לא שאלה. השאלה אם נכון להעלות כזה פוסט לא, שהוא, אז... יודע, שהוא יודע שיעורר, כאילו אתה מזמין מדביר נגד הנמלים, לא, כולם הבינו את זה ככה. אני מסכימה איתך שאולי הפוסט הזה לא היה מוצלח. אבל צריך להסתכל. הוא לי של המדינה, לא של מי שמנהל את הנמלים, אלא הכשל של המדינה, שכבר ההסכם עם עובדי הנמלים כבר נחתם לפני כך וכך שנים, הם את התוספות שכר קיבלו, אבל את החלק השני של הקמת הרציף, את זה עוד לא עשו. אבל אני רוצה גם לשאול אותך, את אמרת, זה לא פוסט הכי מוצלח, אבל אנחנו רואים לא רק אתם, לא רק נפתלי בנט, כל דבר שזז הוא מעלה לפייסבוק, גם את מעלה לפייסבוק פוסטים, יאיר לפיד חי בפייסבוק. כלומר, אין לכם דברים אחרים יותר טובים לעשות? רק כל היום לחשוב מה אתם מעלים בערב לפייסבוק כדי למצוא חן בעיני הבוחרים? ממש לא כל היום. זה דרך נהדרת לעדכן את הבוחרים. ומה שאנחנו עושים, זה מה שנקרא קשר עם הבוחר. יש לנו דרך ישירה שאנחנו יכולים לבחור מה להציג. אנחנו מתעסקים בזה לא הרבה שעות ביום. אנחנו בדרך כלל, גם אני וגם נפתלי, ואני חושבת שגם לפיד, מעלים פוסט ביום יומיים, וזה דרך מצוינת לספר לבוחר מה הנבחר שלו עושה יום יום, ולא רק לדעת מה עושים פעם בארבע שנים, לדעתי זה עצמם. כן, אבל יחד עם זה לא ממש כל הבוחרים, כי לא כל מי שחברים שלו בפייסבוק הם אנשים שבחרו למפלגה, וגם לא כל מי שבחר למפלגה יש לו פייסבוק. כלומר, זה משהו מאוד חלקי. נכון, אבל למי שרוצה ולמי שמקושר לרשת החברתית הזאת, זה בהחלט לא מגיע לכל קהל הבוחרים והמצביעים, ובהחלט יש שם גם גורמים שהם לא מצביעים והם לא תומכים והם עוינים, אבל זה לגיטימי, זה חלק מהשיח הציבורי. אני לדוגמה לא מוחקת אף אחד, רק אם ממש מקללים בצורה לא יפה, אז אני מזהירה, ואם זה פעם שנייה אני מוחקת, אבל כל ביקורת אני סופגת. אגב, מה הביקורת הכי חריפה ש... לא, יש דברים איומים ונוראים. כמו מה, יהרגו אותך? לא, אז יהרגו אני מוחקת, אבל יש הרבה ביקורות מאוד קשות, וזה לגיטימי בעיניי בשיח דמוקרטי, כל עוד זה נעשה בצורה תרבותית. זה גם חלק מהפוליטיקה החדשה, מה שאתם קוראים פוליטיקה חדשה? זה חלק, אני חושבת, מהשנים האחרונות, שהפייסבוק צבר תאוצה. וכן, בהחלט, זה דרך חדשה בשנים האחרונות. אבל כל פוליטיקאי, זה לא משנה אם הוא ותיק או חדש, היום משתמש בזה. אז את הצטרפת לחיים הפוליטיים לפני כשנה, משהו כן, כזה. כן, משהו כזה. לפני כן היה לך את ישראל שלי, סוג של ארגון חוץ פרלמנטרי שקידם את ענייני הימין, ולכן סגרת אותו, נכון? לא, מה פתאום? מה פתאום? זה ארגון מאוד חשוב. העברתי את המקל. בגלל חשוב לדעתך, כמובן. כן, לדעתי, מדגיש. מאוד מאוד חשוב. העברתי כן. את המקל לחבר'ה מוכשרים וצעירים שמתפעלים אותו היום. את שמחה שעשית את הקפיצה והגעת לבית המחוקקים? כן, אני שמחה מאוד. העבודה היא מאוד מעניינת ומאוד מאתגרת, ויש פה אנשים מצוינים. יש את הכיף בישראל שלי, ואת החתרנות והנשכנות,
שכשאתה חבר כנסת את זה, אני קצת, אני יותר מוגבלת. כן. ובארגון חוץ פרלמנטרי יש יתרונות גדולים שאתה חופשי לגמרי לעשות מה שאתה רוצה. הילד, אבל כאן אני ממש מופתעת מיכולת ההשפעה. אגב, הילד של היום, חברת כנסת, יושבת ראש סיעה, מקום מרכזי בסיעה, והילד שלפני שנתיים, זה אותה בן אדם? כי יש כאלה שעונים, טוענים שהשתנה. אה, באמת? כן. מי לא אמרו לי? כן. כן, לא אמרו לי. לא, ואני חושבת שאני אותו בן אדם, אני מקווה. אבל זה באמת אחרים צריכים לשפוט. כן, הילדים שלך כבר מרגישים משהו? לא, אני משתדלת להרחיק אותם. הם רק רואים שאמא עובדת קשה ולפעמים חוזרות מאוחר הביתה. אבל החיים שלנו לא השתנו בהרבה. את עובדת יותר קשה מבעבר? מאז שאת חברת כנסת? כן, העבודה היא מאוד מאוד אינטנסיבית. ומה היית רוצה שבסופו של דבר בתום הקדנציה הזאת יזכרו ממך? כאילו, מה המטרות המרכזיות שהנחת על שולחנך ואת רוצה לסיים אותם בארבע שנים, אם הממשלה הזאת תשרוד ארבע שנים כמובן? אני באופן אישי או הסיעה? את? אני באופן אישי. כרגע בין את יושבת פה, לא הסיעה כולה. אוקיי. אז יש כמה חוקים חשובים בעיניי שאני רוצה להעביר. שעוסקים בתחומים שונים שבהם אני מתעסק, שבהם אני בחרתי לעסוק. אחד, זה חוק יסוד מדינת הלאום היהודי. זה חוק מאוד רציני. החוק האנטי-דמוקרטי הזה. ממש לא אנטי-דמוקרטי. הגזעני במידה לא מבוטלת. ממש לא גזעני. אותו יושבת... חוק שאבי דיכטר התחיל, אבל זה לא אותו חוק, כן. כן, אבל שינינו אותו. אני יושבת עליו ביחד עם חברת הכנסת רות קלדרון מיש עתיד. הוצאנו כמה סעיפים שנויים במחלוקת שחשבנו שתינו שהם לא המהות של החוק והם באמת רק הפריעו, לדוגמה העיסוק שהיה אז בשפה. בינינו זה מיותר. כלומר שהשפה העברית היא השפה הרשמית היחידה. כן, פשוט הורדנו את זה. כן, פשוט הורדנו את זה. אנחנו, זה עוד לא מוכן, אנחנו יושבות גם עם מומחים בתחום, כדי לראות אם אפשר באמת להביא חוק שמגדיר את מדינת הלאום היהודי, גם כמדינה יהודית דמוקרטית. אנחנו לא פוגעים במרכיב הדמוקרטי שלה. אפשר, יש דבר כזה. זה אתגר מאוד גדול. את באמת מאמינה שאם 20, למעלה מ-20 אחוז מהאוכלוסייה הם לא יהודים. אפשר עדיין להיות מדינה יהודית ודמוקרטית? בוודאי. עדיין את מאמינה שזכויות האזרח של המיעוט שחי בתוכנו לא נרמסות ולא נפגעות? בוודאי, אני לא חושבת שיש סתירה. זה לא פשוט, הם צריכים לדעת שני הדברים האלה לחיות במקביל. אבל אני חושבת שערבי ארץ ישראל והדרוזים נהנים מזכויות מלאות. וצריך אפילו... מה זה נהנה? אפילו, המזרחים כמוך וכמוני, נכון, מה זה נהנה? נכון, לא, זה בסדר גמור, והם צריכים אפילו לשפר את זה. בעיניי כן צריך לעודד ערבים להתגייס לצבא, לפחות את הערבים הנוצרים, שחלקם רוצים להתגייס לצבא, וכן להשקיע יותר ברשויות המקומיות שלהם, וכן לעזור להם לגבות ארנונה. צריך שוויון מלא, אני לא רואה, זה, אני לא רואה שזה סותר את זה שמדינת ישראל היא הבית של העם היהודי. חוץ מלאכול באיזה מסעדה ערבית פה ושם בדרך לגליל, או בדרך לדרום, את מסתובבת שם בכפרים הערבים? יצא לך להיות שם, לראות איך הם באמת חיים, לראות כמה באמת... אני חיה בישראל, כמו שאמרת, אני נוסעת שם, אני מסתובבת. לא, אני נוסעת לבקר, אני נוסעת לראות. אני רואה שאין שם ביוב ואין חשמל. אז אמרתי, את זה צריך, את יודעת, זה גם שני דברים. אחד, לעזור להם לגבות יותר ארנונה, ושתיים, כן להשקיע בתשתיות. אנחנו בקשר טוב עם חברי כנסת הערבים, אנשים מצוינים. ברובם שפועלים למען המגזר שלהם וצריך לעודד את זה ושישתלבו יותר ותמיד בוועדות מדברים גם אם מדברים על חברת החשמל אז מדברים על כמה ערבים עובדים בחברת החשמל או מדברים על משרד הכלכלה אז כמה לא יודעת שבמדינה מתוקנת לא היו מעלים את זה אומרת, אזרחים זה אזרחים זה אזרחים, הם אזרחים, לא משנה לאיזה דת הם נולדו. בסדר, אבל צריך לראות, זה לגמרי לגיטימי, שערבי מדינת ישראל יהיה להם את כל הזכויות, וצריך גם לראות שהם נוסעים בחובה. אין לי ספק, אני חושבת שאני, אני לא יודעת מה דעתך, אני חושבת שהם צריכים להתגייס לצהל, ולמצוא להם תפקידים, שכן יכולים להיות בהלימה למה שהם חושבים. או לצהל, או לשירות לאומי. אנחנו השכלנו לגרום לכך שגם הם שונאים אותנו. כן, ולא לא כולם דרך אגב, יש כמה חברי כנסת, כמה מחברי הכנסת הם הרבה יותר קיצוניים מהאוכלוסייה, וכשאני מדברת עם ערבים פה בישראל, כל מי שמדברת איתו, את יודעת, נפגשת במסעדה או באיזושהי עבודה או בהפגנה, אפילו פגשתי ערבייה מקסימה בהפגנה לפולארד, שהיא באה ואמרה לי שהיא רוצה לעבוד אצלי בבית היהודי. לא שכרת את שירותיה? עוד לא, אבל אנחנו בקשר, יש לי שני עוזרים וזה מה שאני יכולה להשיג כרגע. אבל יש חבר'ה מצוינים שרוצים להשתתף. עובדת? בוודאי, כן? טובה בוודאי. לא היית רוצה שפתאום לא יהיו פה ערבים יותר במדינת ישראל? לא. כאילו יום אחד תקומי, תפתחי את החלון, או תשמעי ברדיו, שבמהלך הלילה לקחו את כל הערבים והעבירו אותם לירדן. לא. את לא תשמחי? לא. הערבים שלי, שגרים פה בישראל הם חלק ממדינת ישראל, ואני חושבת שאפשר לחיות יפה בדו-קיום. אוקיי, אז בואי נדבר קצת על, גם קצת עלייך. את בת 36.
שבע כבר. וואה, איך הזמן טס שנהנים. הם לשניים. את נשואה לטייס, מותר לומר, אבל אסור להגיד מה ושום דבר ש... נכון? אסור להגיד. טייס, כן. כן, טייס. חיה בתל אביב. את שירתת בחטיבת גולני, נכון? כמש"קית חינוך. ויש לך תואר ראשון, כמובן, ואנחנו רואים גם את כל, אנחנו נריץ את זה על המסע, את כל מה שהיא הספקת לעשות. למה, את יודעת, רוממות ההתנחלויות בגרונך? נכון? את בעד ההתנחלויות, בעד ארץ ישראל השלמה, אבל את גרה בצפון תל אביב. איך זה מתיישב? זה תמיד מפתיע אותי מחדש. למה? יש בתל אביב הרבה ימנים, תתפלאי לשמוע, שתומכים ומאמינים ביהודה ושומרון, ולא מאמינים בוויתורים. אני באופן אישי לא חושבת שוויתורים, בטח בתקופתנו, יובילו לאנשהו. אני חושבת שאם כבר מנהלים מסע ומתן, הוא צריך להיות מסע ומתן ולא מתן ומתן. תכף נגיע לעזר מדיני. את תעני לי כרגע, למה את לא יושבת בהתנחלות? על איזה תחקר רע. את צריכה ברגליך, בידייך, בעצם היותר, להיות שם ולשמור על המדינה. אני גם מאמינה שירושלים היא בירת ישראל הנצחית והמאוחדת, ואני לא גרה בירושלים, ואני מאמינה שרמת הגולן היא חלק ממדינת ישראל ומארץ ישראל, ואני לא גרה ברמת הגולן. כלומר, ירושלים וההתנחלויות ורמת הגולן מבחינתך דין אחד לכולם, אותו דבר. כן, ביהודה ושומרון יש בעייתיות שבעיניי אין אותה ברמת הגולן וגם אין אותה בירושלים. אבל, וזו בעייתיות שצריך להתגבר עליה, שסך הכל חיים שם 1.8 פלסטינים, ואני לא מדברת כרגע לספח את השטח הזה, אני מבינה שזה בעייתי. ברמת הגולן לעומת זאת, כן, אתם קצת ממעטים במספרים, כי לדעתי זה כבר מזמן עברת 2.5 מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון, פלוס למעלה ממיליון ברצועת עזה. לא, יש על זה ויכוח. אם יש שם 1.8 או 2.3, יש על זה ויכוח. תלוי את מי שואלים, אז את מעדיפה לקחת את המיליון. לא, שזה בלי ירושלים, אז אני בדקתי וראיתי שה 1.8 היה יותר הגיוני מהניתוח שראיתי, זה ניתוח של אתי גרמוס סופר. יחד עם ערבי ירושלים אנחנו עוברים... לא, בלי ערבי ירושלים. עם ערבי ירושלים אנחנו מתקרבים לשניים, קצת אפילו יותר. מה זה בעצם מדינת ישראל בשבילך? מה איזה ישראל? מדינת ישראל זה מדינת הלאום של העם היהודי, זה בדיוק זה. וכך היא צריכה להישאר, זה בית לאומי לעם היהודי, שהוקם לא רק בגלל שהגיע לנו בעקבות מה שסבלנו בשואה, אלא מתוקף זכותנו על הארץ הזאת, זכות שקיימת כבר 3,000 שנה. וזה שנמצא פה איזה עם? בסדר, אז נמצאים כאן ערבי ארץ ישראל, ואתם צריך לדעת לחיות. וכל האחרים? ומי שגר ביהודה ושומרון, אז זה גם תלוי. מי שגר בשטח C בעיניי, ואת יודעת שזו התוכנית האלטרנטיבית שלנו, מה שנקרא, זה להחיל את הריבונות הישראלית על שטחי C. בשטחי C חיים 365,000 יהודים, ויש ויכוח בין 50,000 ל-90,000 ערבים. לתת להם אזרחות בדיוק כמוך וכמוני, ובשטחי A ו-B שהמשיכו לקיים את האוטונומיה שלהם. בירדן יש היום 75% פלסטינים. בקיצור, אתם רוצים להפוך אותנו למדינה דו-לאומית. לא, אני לא אמרתי כרגע לספח. בתוך פרק זמן מאוד קצר זה מה שיקרה. אני לא מאמינה במדינה דו-לאומית. ברור שלא. אני כבר יכולה להגיד לך, זו הדעה שלי. אני חושבת ששני עמים שהם שווים בגודלם לא יכולים לחיות במדינה אחת. זה לא יעבוד. נכון, אבל זה מה שלשם אתם שואפים. אני רוצה קצת שאלות מהפייסבוק. אוקיי. הרבה שאלות, אני לא יודעת אם... כן. אז נלך לפי הסדר, זה יהיה דווקא, יש פה אחלה שאלות. ערן רוזנצוויג שואל, מה עמדתך על מתן תקציבים להתנחלויות, אפרופו התנחלויות, שלא ייכללו בהסכם עתידי, דווקא בתקופה של קיצוצים? השאלה הזאת היא במקומה, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים שלעת הסדר, חלק מהיישובים שם, אני מקווה שמרביתם, חוץ מגושי ההתנחלויות, לא יישארו במקומם. האם צריך היום להמשיך לתת להם? את חושבת שלא יישארו במקומם, ואני חושבת שכן יישארו במקומם. את חושבת שכולם צריכים להישאר? שם, כולל כן. הר ברכה וגרים שם, שנייה, וגרים שם אנשים בדיוק כמוך וכמוני. וזה אנשים שהמדינה לא, אפשרה חלקם, להם... חלקם לא חיים לפי החוק. הם פשוט פרשו וישבו. תלוי עכשיו על מה אנחנו וישבו. מדברים. זה המיעוט... התנחלויות זה לא חוקיות. זה המיעוט שבמיעוט. צריך לדבר גם מה זה ההגדרה של התנחלות בלתי חוקית. זה נושא מורכב. מה שטליה ששון הגדירה כהתנחלות בלתי חוקית, הוא לא בדיוק התנחלות בלתי חוקית, כי יש גם יישובים... לשיטתך. לא, כי יש גם יישובים בתוך מדינת ישראל, בגבולות הקו הירוק, שלא קיבלו עדיין טבע, ככה גם קמה רעננה לדוגמה, ועדיין את לא קוראת לזה התנחלות בלתי חוקית. אז אני חושבת שגרים שם אנשים, והם צריכים להיות מתוקצבים בדיוק כמוך וכמוני.
על חשבון המסים שלי, ועל זה שמעלים לי מה, ומעלים לי מס הכנסה, ומעלים לי מס רכישה. זה לא שטות. זאת שטות. מעלים לנו את זה לא בגלל ההתנחלות, ולא בגלל החרדים. יש גירעון של 40 מיליארד שקל, ולא שואלים מספיק איך נוצר הגירעון הזה של 40 מיליארד שקל, וזה לא בגלל ההתנחלויות, זה בגלל מגזר ציבורי שהתנפח, ובגלל דברים אחרים, ובגלל הריכוזיות במשק, ובגלל עוד אלף סיבות אחרות. זה לא הסיבה של ההתנחלויות. המתנחלים היום מקבלים בדיוק כמוך וכמוני, ולא יותר מזה. אז אם אני מבינה אותך נכון, כל התנחלות שכרגע קיימת, חוקית, לא חוקית, כל מה שנמצא שם כרגע עד שיוחלט אחרת, צריכים לתת להם להמשיך לחיות, לגדול, לקבל את כל מה שאחרים מקבלים. כן. אוקיי. דוד מדי או מדי שואל, למה הבית היהודי, או יותר נכון, הוא אומר, שלושה חברי כנסת, שקט, בנט ואורבך, בוחרים, גורם למחלוקת, ויוצא נגד רבני הציונות הדתית בעמידתם בחוק סתיו שטרן? כלומר, טוב, אני מקווה שהצופים יודעים על מה הוא מדבר. את מיד תסבירי לנו. אוקיי. זה מה שנקרא הרב הראשי. כן. סוגיית הרב הראשי לישראל. אלעזר שטרן מהתנועה הציע חוק לשינוי הגוף הבוחר של הרבנות. החוק אומר לשנות הגוף הבוחר ולהוסיף נשים. את בעד? כן, אני בעד. Okay. יש שורה מאוד גדולה ומכובדת. האמת שרוב הרבנים, גם בציבור הדתי-לאומי וגם בציבור החרדי, מתנגדים לשינוי הגוף הבוחר. בישיבת הסיעה שלנו, אנחנו החלטנו שאנחנו תומכים בחוק, אבל מי שמתנגד ומסיבה מצפונית לא רוצה להצביע בעד החוק, נפתלי בנט אמר, בסדר, מסיבה מצפונית אתה לא רוצה להצביע, אתה יכול לא להצביע. אני בתור יו"ר הסיעה ביקשתי מכולם להתקזז. כי כשאתה בחלק מקואליציה, אתה לא יכול להצביע נגד הקואליציה. Okay. כי עמדת הקואליציה הייתה לתמוך בחוק. ולכן אני בחרתי להצביע בעד, והיו חברי כנסת שבחרו לא להצביע ולהתקזז. ובעיניי זה לגיטימי, אם יש לך פעם בחוק שהוא נוגד את מצפונך, אז בכל זאת גם אנחנו בני אדם. את כבר יודעת מי את רוצה שיהיה רב ראשי, אשכנזי או ספרדי? לא, לא. זה נושא סבוך ומורכב, אנחנו דנים בזה כל הזמן. לי חשוב שכן יהיה רב דתי, לאומי וציוני. כלומר, מרבני צוהר. כבר 20 שנה, לא בכך מרבני צוהר, או מרבני צוהר, או מרבני הציונות הדתית, כבר 20 שנה לא היה כזה. כלומר, את גם תומכת בכך שיעלו את ה... שמעל גיל 70 אפשר יהיה להתמודד כדי לאפשר... אנחנו רצינו לאפשר את החוק הזה על מנת שהרב אריאל, שהוא תלמיד חכם וגדול, והוא סוג של קונצנזוס בציונות הדתית, שהוא יוכל להיבחר, אבל זה לא צלח, וזה ירד מהפרק. אז את תתמכי ברב סתיו? אנחנו לא יודעים, אתם עוד לא יודעים, אבל בסופו של דבר אתם תתמכו בך. אנחנו מקווים, כן, כי אז הסיכוי שלו להיבחר הוא גבוה יותר. אוקיי. אותו דוד מדי שואל, האם הבית היהודי ימנע את הקיצוץ בישיבות ההסדר? אני גם מתייחסת לא רק לקיצוץ, אני לא מדברת על הקיצוץ הכספי, אני רוצה להתייחס לעניין של חוק הגיוס חדש, שבעצם לישיבות ההסדר משרתים שנה וחצי כמדומני. 17 חודשים. לא, עכשיו יעלו ל-17. נכון. היה 16 חודשים, ורוצים להעלות את זה לשנתיים. ויש התנגדות עצומה גם אצלכם. בעצם למה? בוא אני אסביר את הרעיון של ישיבות ההסדר. בציונות הדתית קודם כל צריך להבין, כולם מתגייסים, הרוב ליחידות קרביות. נכון. היום אם את מסתכלת על מערכת הפיקוד בצבא, הרוב שם זה כיפות סרוגות. אוקיי, גם מיליאן. גם בישיבות ההסדר, לא, זה עובדות. גם לא, בישיבות לא, לא, ההסדר, אבל... שנייה, גם בישיבות ההסדר, רוב גדול הולך לשירות קרבי, ועושה אחר כך מילואים, שזה דבר גם מאוד משמעותי. כן, אבל נכון הטענה היא שאם הם ישרתו שנתיים אפילו, זה יחסוך המון ימי מילואים. יש בהיגיון, יש בהיגיון. אבל צריך להבין שהציונות הדתית, אנחנו גם במפלגת הבית היהודי, מאמינים גם בערך התורה, כערך חשוב. כמו שאני רואה את זה, נטל המדינה היהודית מורכב משלושה דברים. אני הולכת בערב שבת מדי פעם, כן, לפני חודש הייתי. הנטל של המדינה מורכב משלושה דברים, מנטל עבודה, מנטל הגנה וגם מנטל התורה. ואנחנו רואים ערך בלימוד תורה, ואם אפשר לשלב את השירות הצבאי עם לימוד תורה, ואחר כך תרומה למדינה במילואים, ובהתיישבות בפריפריה... זה גם מה שחשבת לפני שהצטרפת לבית היהודי. וגם בהתיישבות בפריפריה... את גם חשבת שיש כאלה שיהיה להם בוננזה כזאת, שהם ישרתו רק שנה וחצי? שנייה, ואני רוצה להסביר עוד משהו. הם גם תורמים בהתיישבות בפריפריה. ישיבות ההסדר נמצאות... הכל בסדר. לא, אבל לא. חכי שנייה. ישיבות החרדים. לא, אז בפירוש יש... מה זה לא? למה לא? אני אומרת כן, תשמעי. שגם הם ישרתו שנה ושבעה. לא, זה לא הם בגדול. יש 1,300 תלמידי ישיבת הסדר. זה המספר. יש אלפים רבים בציונות הדתית שמשרתים באופן רגיל.
ולכן, בפירוש כתוב גם בחוק, לא. אבל הבעיה היא שהמספרים בציונות הדתית של ישיבות ההסדר, ברור שכן. לא, עכשיו לא פותחים, תשמעי, לא פותחים ישיבות הסדר חדשות. כי הבינו שיש בעיה. בפירוש הצענו גם במתווה, ותראי, כן לשקול הסדר חרדי, עם איזושהי כמות של תלמידי הסדר חרדי, שעשו שירות מקוצר וימשיכו ללמוד תורה. האם לדעתך בסופו של דבר, למרות המחלוקות שפוצצו את הישיבה, את הוועדה, אני מניחה שהם יחזרו לשבת, את חושבת שבסופו של דבר יהיה פה חוק חדש, תהיה בשורה לעם ישראל בכל מה שקשור לגיוס? אני מאמינה שכן. צריך להבין את ההיסטוריה של הנושא הזה, ואני רוצה להסביר. כשראש הממשלה נבחר מיד אחרי הבחירות, כפי שאתם זוכרים, הוא לא קרא לנו להיכנס לקואליציה. ואנחנו ישבנו באותה תקופה שקטה. וכססתם ציפורניים. ולא, אז לא כססנו ציפורניים. באותה תקופה ישבנו ביחד, צוות שלנו, עם צוות של יש עתיד, וניסינו לבנות מתווה משותף, על מנת לראות אם אנחנו מסוגלים להגיע להסכמה בנושא הזה, שיהיה בסיס לכניסה לקואליציה. הגענו להסכמה, דיברנו עם הליכוד, שלושת המפלגות הגיעו להסכמה ביניהם, ועל סמך זה נכתב ההסכם הקואליציוני. סנקציות פליליות, שנייה, סנקציות פליליות, אחרי ההסבר הארוך, יהיה הסדר, יגייסו את החרדים? בעיניי יהיה הסדר, אני חושבת שזה מאוד חשוב, כל המפלגות מבינות את זה. סנקציות פליליות לא כתובות בהסכם הקואליציוני, ואני בטוחה שיש עתיד, שאני יודעת שבאמת רוצים להביא לפתרון, ישבו יחד עם הליכוד ועם הבית היהודי, ואנחנו נגיע לפתרון. וכל תהליך כזה מסובך, 60 שנה לא הצליחו, אז זה טבעי שיש מהמורות בדרך. את יודעת, כמי שאמרת שלפני חודש היית בערב שבת בבית כנסת, זה לא בדיוק היה הדבר המרכזי שלך, את גם נוסעת בשבת, את מנהלת אורח חיים חילוני, שואלת נורית גל, למה את בבית היהודי ולא במפלגה ימנית אחרת? כי לא קיבלו אותך בליכוד. לא, כי הרב אונסקי... זה בטוח שכן. כי הרב אונסקי נפתלי בנט ואני רצינו להקים מפלגה שתהיה גשר ושיש שם שותפות אמיתית בין דתיים לחילונים. אבל אין, את היחידה. חכי, אני עצמנית הראשונה. וגם את זה בקושי קיבלו. לא, שנייה, איך את אומרת שבקושי קיבלו? אם אני נבחרתי בפריימריז פתוחים של 60 אלף מתפקדים למקום השני. אני האישה היחידה... לא, אני לא מסכימה. אני האישה היחידה שעקפה שריון לאישה בפריימריז. סימן שלא היה להם קשה, שהם היו מאוד סתוקים לזה. סימן שכן, שנפתלי בנט ואחרים פשוט אמרו... זה לא נכון, זה 60 אלף מתפקדים. 60 אלף מתפקדים בחרו את זה. טוב. מה עוד אנחנו נשאל פה מתוך הפייסבוק? ג'רמי מן סולטן, האם לדעתך רשימת חברי הכנסת של הבית היהודי בבחירות הבאות צריכה להיבחר בפריימריז או בוועדה מסדרת? טוב, זאת שאלה מעניינת. אנחנו עוד לא נדרשנו לסוגיה הזאת כי זה עוד מוקדם. אבל אני שואלת אותה. אבל אני באופן אישי מאמינה בפריימריז. אני חושבת שחברי כנסת, בסך הכל אני מאמינה במה שנקרא חוכמת ההמונים, שבפריימריז מקבלים... 60 אלף זה לא בדיוק המונים. זה די הרבה. ומתוכם הגיעו רק חצי, אז ככה שזה לא בדיוק המונים. שלא הגיעו יותר, אבל אני חושבת ש... אז הגיעו 55%, סליחה, אני מתנצלת. אני חושבת שסך הכל חברי מפלגה צריכים לבחור את הנציגים שלהם, אבל יש עם זה ויכוח גם בתוך המפלגה, זו דעתי האישית. ושאלה אחרונה, כמדומני, מתוך הפייסבוק, שואלים צורית ומשה כהן, מה מניע אותך לתמוך בנישואים אזרחיים, מה שמנוגד לגמרי, גם לעמדת המפלגה שלך אולי, וגם לאמונה היהודית? תראי, אני נמצאת במפלגה דתית, וכשהצטרפתי למפלגה הזאת, אני הבנתי מה המגבלות. ואנחנו במפלגה לא תומכים בנישואים אזרחיים, ואנחנו כן רוצים שיותר זוגות התחתנו ברבנות, ובשביל זה, כדי שזה יותר נעים ויותר מסביר פנים, אנחנו מנסים לעשות גם שינויים ברבנות. הרב אלי בן דן ונפתלי בנט, לפני שבוע... אז את לא תומכת בנישואים אזרחיים? לא, אני לא. את כבר אני, לא. לא, אני אף פעם לא תמכתי בנישואים אזרחיים, מישהו סילף את דבריי. הבנתי. הרב בן דן ונפתלי בנט, לפני שבוע הכריזו על רפורמה משמעותית שתפתח את אזורי הרישום, וכך אפשר יהיה לעשות תחרות, בעצם זה יאפשר תחרות בין המועצות הדתיות השונות. אני מקווה שזה גם ישפר את התהליך. את תעמדי בראש הוועדה של יישום חוק הגיוס, במידה והוא יעבור, נכון? בתוך הכנסת, אחרי שוועדת השרים תסיים את עבודתה. כן, על פי ההסכם הקואליציוני צריכה לקום ועדה מיוחדת שתעביר ותדון בחוק הזה בכנסת ובבית היהודי, ואני נבחרתי לעמוד בראשה. אוקיי, ואת יודעת מה את רוצה שיעבור ומה לא. אני מניחה שאת מכירה את החוקים. כן, אני מכירה את החוק. יפה. אם אני, את יודעת, משהו שלא יודעים עלייך, את יכולה לספר לי? את חדשה. אבל יודעים הכל, לא. אנחנו יודעים מה עמדתך בנושא ירושלים, אבל משהו על איילת שקד. מה את אוהבת לקרוא? מה את אוהבת לעשות בשעות הפנאי?
משהו שאנחנו לא יודעים. את יודעת, את אניגמה במידה לא מבוטלת. תראי, לצערי, אין לי שעות פנאי. אין לך שעות פנאי. אין שעות פנאי. למזלי הגדול, אני במפלגה דתית, ולכן אני לא עובדת בשישי שבת, וזאת ברכה גדולה. זאת אומרת, לקחת לעצמך. אחרים, כן, בדיוק, עוד חברי כנסת אחרים צריכים ללכת לשבתות תרבות ולאולפן שישי, אז אני עם המשפחה. אתם גוזלים ממני את הפרנסה לשבתות תרבות. כן, בדיוק, את יודעת. אז אני עם המשפחה ואני לא עובדת בשבת, ואני עובדת לבלות עם המשפחה ולטייל, אנחנו מטיילים הרבה. אוקיי. אם ביקשתי ממך שתביאי איזה פריט אישי. טוב, לא, לא, לא מצאתי, לא, לא, אבל לא מצאתי איזה חפץ. בסוף אנחנו החלטנו, או בסוף את אמרת לי, שהפריט שאתה, הוא חלק ממך, זה משהו ש... הטלפון לצערי זה כמו, נהפך לכמו, אתה יודע, כמו צינור חמצן. אני כל הזמן מחוברת אליו, אם הוא לא לידי אני ככה מרגישה חוסר נוחות. זה די הורס את החיים, בוא נודה על האמת, זה לא קל. כשאני מגיעה הביתה ואני עם הילדים, למשך שעתיים אני שמה אותו בצד, על שקט. יש שעתיים זה זמן ילדים. כן, על שקט. והילדים מתקשרים אלייך הרבה? לא, לא, הם עוד קטנים, הם לא מתקשרים. לא מתקשרים? אבל זה לא קשה נורא. אישה צעירה עם ילדים קטנים. זה קשה. זה שווה אתם לכם? הוא מאוד תומך. אבל גם הוא עובד נורא קשה, הוא עדיין בעצם. כן, אבל הוא לא עובד מאוד, זאת אומרת, הוא בבית הזה. או הוא, אני עם הילדים בדרך כלל, או סבא, אנחנו לא לקחנו מטפלת, אנחנו רוצים לטפל בילדים, ואנחנו מסתדרים בינינו. הם בני 8 ו-5. הבנתי, ואת יודעת, עכשיו זה נהיה מודרני, שנשים צעירות בכנסת מביאות ילדים, יולדות במהלך הקדנציה. את מתכננת כזה דבר? זו אופציה. זאת אופציה, כן? עכשיו, אם הייתי אומרת לך שאני מרשה לך להזמין מישהו לארוחת צהריים, ככה מעבר, מההווה, מישהו שהיית רוצה לשבת איתו ולדבר, אני יודעת שהיית מאוד קשורה לאימא שלך. כן, אבל אותה אני לא יכולה להזמין. בדיוק, גם מעבר. לא, זה ברור, אבל זה משהו שאנחנו לא נוכל אף פעם, שאף פעם לא יוכל לקרות. אימא שלך נפטרה שאת היית צעירה. כן, שהייתי בת 23. שהיית בת 23. לו יכולת לשבת איתה לארוחת צהריים. לא, את יודעת, זו בקשה מאוד גדולה, בוודאי שהייתי רוצה. מה היית אומרת לה? הייתי מספרת לה, לאן הגעתי, אני בטוחה שהייתה מאוד שמחה. מה היית אומרת לה? אמא, תראי לאן, מה... כן, אני חושבת שדרך אגב, בעיקר הייתה שמחה לראות את הנכדים שהיא לא זכתה לראות. כן. וכן, זה בהחלט לא פשוט, אה? אז אם זה לא אמא, מי כן היית רוצה לשבת ולשאול אותו? רונלד רייגן היה מאוד מעניין אותי. מה היית שואלת את רונלד רייגן? גם אותו כבר אי אפשר. כן, זה נכון. על כל מה שהוא עשה בכלכלה האמריקאית, אני חושבת שהוא היה נשיא מאוד מאוד משמעותי, עם תפיסת עולם קפיטליסטית. הוא הוריד מיסים באופן דרסטי, והיו לי הרבה שאלות מעניינות אליו. ואם אני אומרת לך בנימין נתניהו, שרה נתניהו? טוב, איתם כבר ישבתי. כן, איתם. העיניים, זאת אומרת, המוח עובר לפאזה אחרת, וזה לא, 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 לא מדברים על זה? לא, למה? איתם כבר ישבתי, הרי אני עבדתי אצלו סך הכל, וראש הממשלה שלנו, אני בקואליציה, אין לי איזה שום בעיה. איך מערכת היחסים היום? תראה, אני בסך הכל חברת כנסת, ככה שאין בינינו אינטראקציה. פתאום, אבל... זה שאת עושה את מצוות פתאום כזאת, אני רק לא, חברת כנסת, לא, ראש הממשלה, אני חברת קצת... כנסת, אין, אם, אני אומרת אם, את האמת, אין אם אינטראקציה. אם הם יזמינו אליהם את הקואליציה הביתה, תלכי שם ועם שר הזה תהיה לחצת יד וחיבוק? כן, ש... אני אשמח לבוא ואני בטוחה שזה יהיה בסדר. כן, מה יש, לנו, מה יש לך לספר לנו עליהם משהו שאנחנו לא יודעים? כל מה שמספרים זה נכון? אני עבדתי איתם, ואני לא חושבת שמשרה שלי, שאדם שקיבל משרת אמון, אחר כך צריך ללכת לדבר על הבוסים שלו. אני לא רוצה שזה יקרה לי, ואני לא עושה את זה לאחרים. כולל אותה לנסיעה ללונדון, שאת היית שם אז בלשכה כשזה קרה? אני לא מדברת על עבודתי בלשכת נתניהו. עד כדי כך. כן. טוב, אז אנחנו סיימנו. טוב. לא בגלל זה. סיימנו כי נגמר הזמן. אני מאוד מודה לך שבאת. תודה רבה. תודה לכם שהייתם איתנו עד כאן חיידק פוליטי להפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. עוד שומעים אותנו, מה הדבר באמת? את רוצה לעבור לעשות כמה חוקים, אני יודעת שגם נושא ילדים ונשים מאוד קרוב לליבך את רוצה לעשות, וגם הייטק, יש המון נושאים שאת רוצה להתעסק. כן, יש המון נושאים, אני הייתי מגדירה את זה כאת יודעת, פיתוח הייטק ותעסוקה ועידוד תעסוקה. את רוצה להיות שרה בפעם הבאה? יכול להיות, כן, בפעם הזאת לא רציתי, בכוונה. אני יודעת, במה לא רציתי?